היי לכולם, במדריך היום אני אדבר קצת על האקספוז ועל המודולים שהורדתי לי לאקספוז. אז אני רק רוצה להראות לכם במין סקירה קצרה את המודולים שלי. המודול הראשון שהורדתי הוא תאריך עברי, שמופיע במעלה המסך ליד השעון. הבעיה כרגע של התאריך עברי שהוא לא תומך באופן מלא במרשמלו, וחייבים לעשות force to appear בתוך ההגדרות של האפליקציה הכרח להופיע, ולכן הוא דבוק יהיה תמיד לשעון. לצורך העניין עכשיו מרכזתי את השעון, אז לכן הוא מופיע בסמוך לשעון שם. דבר השני שהורדתי זה adblocker, זה דבר שמדבר בעד עצמו, אין צורך, כדאי מאוד להוריד. הדבר השלישי, battery home icon, זה מה שמופיע בתחתית המסך. ה-70% שמופיע שם הוא בעצם הופך את ה-Home אייקון לבטריה. הדבר הרביעי שהורדתי זה GreenFi, אני מניח שאתם מכירים, אבל אם לא אז כדאי להכיר. זה משהו שבעצם שולט על האפליקציות שלנו ועל על אפליקציות שכל הזמן מתעוררות וצורכות את הבטריה שלנו, ואיך אפשר, והוא בעצם משין אותם, זאת אומרת גורם להם לישון. דבר מאוד נחמד, ומי שקונה את גרסת התרומה גם כן מקבל עוד קצת אפשרויות, שווה לשקול. הדבר הרביעי זה כמובן ה-G4 to Xbox, תדאגו, לא התבלבלתי, אני יודע שאני על G3, כרגע בגלל שה-G3 to Xbox עדיין בפיתוח, יש ב-G4 רוב האפשרויות פועלות, ושווה, כן, כדאי להתנסות עם זה, וכמובן מי שקונה מקבל עוד אפשרויות. אז אני ממליץ למי שרוצה להתעסק קצת עם איך שזה נראה ועם כל מיני דברים, לצורך העניין להשתיק את הסאונד של המצלמה, לא יודע, סתם המון דברים יש כאן, שווה לנסות. הדבר החמישי, או שאני כבר לא סופר, השישי, ה-Network Speed Indicator, זה מה שמופיע למעלה ליד הקליטה שלי. הוא בעצם מראה את המהירות שבה אני צורך את האינטרנט. כרגע אין אינטרנט שרץ, אז אין שום דבר, אבל אם היה, אז הייתם רואים את זה משתנה. הדבר הבא זה ה-Play Store Changelog, אני מאוד אוהב אותו. מה שהוא עושה בעצם, כשאני נכנס ל-Play Store, הוא אוטומטית מכניס אותי לעמוד האפליקציות שלי, וגם כן, כל פעם שיש איזשהו Changelog באפליקציה מסוימת, הוא ישר עושה לה-Expand, ואני לא צריך ללחוץ על האקספנד. אז לצורך העניין אני נכנס לזה, הדבר הראשון שאני אכנס זה יהיה האפליקציות, וכשאני רוצה להיכנס ולבדוק את ה-Change Log של משהו, אז הוא אוטומטית יעשה לי אותו באקספנד, ואני לא אצטרך להרחיב אותו, זה כל מה שיש לו להגיד. הדבר הבא זה סנאפרף, זה משהו שמתלבש על סנאפצ'אט, נותן כאן הרבה אפשרויות, גם באפשרות שליחת ההודעה, הדבר שזה יראה יותר יפה, לצורך העניין לשלוח הודעה ולרשום את הטקסט שלה בהמון צבעים, זה דבר נחמד, ויש כאן עוד כל מיני אפשרויות, אפילו אפשרויות שאני לא יודע, אתם יכולים להשתמש בהם אם אתם רוצים, של לשמור את הסנאפצ'אט ודברים כאלה, את הסנאפצ'אטים שאתם מקבלים. הדבר הבא זה סטטוס דאונלוד פרוגרס. בעצם מה שיקרה זה פה למעלה, בסטטוס בר. אתם תראו עכשיו, אני ראיתי שיש לי אפליקציה להתקן, אז כשאני אתקן את האפליקציה, אתם תראו את ההתקדמות שלה למעלה. אתם רואים עכשיו, יש מין, עוד רגע, יש מין פס כחול שמתמלא, זה בעצם מראה את ההתקדמות של האפליקציה שלי שיורדת, וזה עובד גם כן בהורדות שאתם מורידים, בכל דבר שהוא, או העתקות, כל דבר שיש לו מין סטטוס בר פה, אז יהיה לו גם את הסטטוס, את ה-Download Progress למעלה. הדבר הבא זה X-Notification, זה אפליקציה שצריך לקנות כדי להשתמש, אבל יש בה מספר דברים שמקלים מאוד על החיים שלי, וזה האפשרות בוואטסאפ לעשות מרקז ריד, זאת אומרת אני לא צריך להיכנס לאפליקציה כדי לסמן אותה שקראתי אותה והכל בסדר, אלא אני יכול לעשות פשוט סמן כנקרא. יש כאן את ה-Ungroup Notification, שזה מפצל כל שיחה יהיה בהתראה בפני עצמה, זה אני פחות אהבתי. ויש Quick Reply, שזה כשאני רוצה אני פשוט לוחץ Quick Reply, לוחץ טוב והכל סבבה. בעיקר בשביל זה יש כאן עוד המון אפשרויות שכן שווה אולי, אם אתם רוצים לשקול ולהתנסות ולקנות, אתם מוזמנים. האקסטוסט זה משהו קטן ונחמד, יש כל מיני טוסטים שעולים, אז הוא נותן לך אפשרות לערוך את איך שזה ייראה, ולצורך העניין אני אוהב מאוד שיש לי
את הסמל של האפליקציה ליד זה, אבל אני גם יכול לעשות את האפקט שבו זה ייכנס ואת הפוזישן. אני לא נגעתי בכל הדברים האלה, רק רציתי את זה בשביל, כמו שאתם רואים, שיסמן לי איזה אפליקציה שלחה את הטוסט הזה. והדבר האחרון, YouTube Adaway מאוד נצרך, חובה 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 למי שמשתמש ביוטיוב הרבה. אני כבר לא זוכר מה זה פרסומות ביוטיוב. אתם גם לא רוצים לזכור מה זה, תורידו את האפליקציה הזאת, היא מעולה. וזה כל המודולים שלי, אתם מוזמנים להשאיר לי בקומנטים עוד כל מיני מודולים מומלצים שאתם ממליצים לי לנסות. זה כרגע גם כל המודולים האלה תומכים במרשמלו, וזה הכל. תהנו.